שלום לכולם, היום אני חוזרת אליכם עם סרטון נוסף לפורים, והפעם אני עושה את גברת מרלין מונרו. מעולם לא התחפשתי למרלין מונרו וחשבתי ככה שזה יכול להיות אחלה רעיון לתחפושת שלי השנה, והחלטתי לצלם לכם את הלוק הזה של מרלין מונרו, שהיא אייקון מטורף. אז אם בא לכם לראות איך עשיתי את הלוק הזה, תמשיכו לצפות. אני מתחילה בהנחה של איישאדו הלפר של ליימקריים על כל האפאף, העליון והתחתון. אני לוקחת את פלטת נקד 3 של Urban Decay, ועם מברשת עיפרון אני לוקחת את הצללית Limit, ואני מציירת לי שקע חדש מעל השקע הקיים שלי. אם האפאף שלכם חשוף, אז כמובן ציירו בתוך השקע עצמו. אני נותנת משיכה קלה כלפי הרקה. אני לוקחת את הצללית No Near, ככה נראה לי אומרים את זה, מתוך הנקד 3, ואני עוברת בדיוק איפה שעברתי עם הצללית Limit, אני פשוט מכה ומעמיקה את האזור. אני עוברת לפלטת סטייל של ג'ייד, ועם מברשת פלאפית אני לוקחת את הצללית בגוון הבז' ופשוט מטשטשת את כל אזור השקע. עם מברשת העיפרון אני לוקחת את הצללית החומה הבינונית בפלטה ושוב עוברת על השקע. אני לוקחת עם מברשת פלאפית את אותה הצללית ומטשטשת את אזור השקע. עם מברשת שטוחה אני לוקחת את הצללית דאסט מתוך הפלטה ואני תופחת על כל האפאף. אני לוקחת את הצללית סטרנג' מתוך הפלטה ואני תופחת מעל הצללית הקודמת, זה נותן לי טקסטורה מאוד מאוד יפה. וכמובן אני לא שוכחת לשים גם לזווית הפנימית, ואני לוקחת מברשת טשטוש נקייה ומטשטשת את המעבר. חוזרת למברשת העיפרון עם הצללית נוניר ואני שוב מעמיקה את השקע בעיקר בזווית החיצונית, אבל אני נכנסת לכל אורכו. אני לוקחת את האינק ליינר של קרליין בגוון השחור ואני מתחילה לתחום את כל קו הריסים. עכשיו שהגענו לזווית היציאה אני לא עולה כלפי הרקה, אני עושה אותו ישר, כן. אני מסמנת יציאה ישרה ואני חוזרת חזרה לאפאף לקו הריסים שלי ואני מדקקת את היציאה. אני מערבבת את הצללית No Near מתוך נקד 3 עם הצללית החומה הבינונית מתוך הפלטה של ג'ייד ואני עוברת בשקע עצמו וכמובן בזווית החיצונית. אני לוקחת את Fit Me Concealer של Maybelline ואני שמה מתחת לעין ומטשטשת עם מברשת טשטוש. משהו שאני שמה עליו דגש זה בעצם לדקק באזור של האייליינר ולצבוע את הריסים התחתונים. עם מברשת זוויתית קטנה אני לוקחת את הצללית החומה הבינונית מהפלטה של ג'ייד ובזווית החיצונית של העין אני טיפה מתרחקת מתחת לאייליינר ובעצם מה שאני עושה זה אני יוצרת את הצל שתמיד היה מצויר למרלין, הצל של הריסים. עם מברשת פלאפית אני מערבבת את שתי הצלליות של ג'ייד ואני מטשטשת קלות על האפאף התחתון. אני מעגלת ריסים עם ה-S curler של שואמורה ומורחת מסקרה טלסקופיק של לוריאל, זו מסקרה שבזמן האחרון ממש התאהבתי בה, היא מאוד מפרידה את הריסים. אני לוקחת את הג'ל גבות של מק בגוון חום הפרפר ואני פשוט מחדירה אותו לגבה, מסרקת, ואז לוקחת מסרק גבות ועוברת על זה בשביל ריכוך. בחרתי בריסים 217 של רד צ'רי וגזרתי אותם לשני חלקים. מה שאני הולכת לעשות זה להדביק אותם בעצם אחד על השני. אני מתחילה עם הזווית החיצונית, עם החלק הארוך ביותר, מדביקה ומהדקת, עוברת לחלק השני, ואני מדביקה אותו חופף על הריסים שהדבקתי כבר. להצללות כמובן שבחרתי בלגונה של נארס, את ההצללות אני עושה מתחת לעצם הלחי וגם באזור של הלסת. בשפתיים בחרתי להשתמש בליים קריים גלאמר 101 שהוא בגוון אדום רטרו מדהים שהוא הכי מתאים ללוק של מרלין מונרו. האודם הזה עשיר, פיגמנטי ולחותי עם פיגמנט מטורף. אני מאוד מאוד אוהבת את האודמים של ליים קריים ואתם כבר יודעים את זה. אני בהתחלה בעצם תוחמת את השפתיים מהאודם עצמו ואז אני לוקחת מברשת ומעבה ומגדילה את השפתיים שלי כי אתם יודעים, השפתיים שלי ממש קטנות. אז
אז אנחנו לא יכולים לעשות לוק של מרלין בלי לעשות את הנקודת החן המפורסמת. אני לוקחת את האינקליינר, מסמנת לי נקודה עם הקצה, לוקחת את הצללית החומה הבינונית עם מברשת עיפרון ותופחת על הנקודה, זה ייצור לי מראה יותר טבעי. עם עיפרון של ספורה בגוון ניוד, אני תוחמת את קו המים הפנימי. השלב הבא הוא אינו חובה, אני לוקחת מברשת טשטוש עם הלגונה, ואני מתחילה לעשות הצללות אף. אני מצרה אותו ומקטינה אותו. אני מטשטשת גם באזור של גשר האף, ובשביל להדגיש את הקונטור שלי, אני לוקחת את ה-Fit Me Concealer, ואני בעצם מורחת אותו ממש במרכז האף, וכמובן מטשטשת. חוזרת שוב עם המברשת ומטשטשת הכל. אני לוקחת סומק ורוד של מק, שלצערי אני לא זוכרת איך קוראים לו, אבל אני אבדוק את זה, ואני פשוט מטשטשת אותו על צפוחי הלחיים. אז זה הלוק שלי למרלין מונרו. תודה רבה שצפיתם, אני מקווה שאהבתם ונהנתם מהסרטון. אתם מוזמנים כמובן להירשם לערוץ, לעשות לייק לעמוד שלי בפייסבוק, יאנה פרוביז מייקאפ ארטיסט, לעקוב אחריי בטוויטר ובאינסטגרם. תמיד יש עדכונים באינסטגרם, אז שווה לכם לעקוב. אם אהבתם את הסרטון הזה, אני אשמח מאוד אם תעשו לי לייק מתחת לסרטון ותשאירו לי תגובות למה אתם מתחפשים השנה. תודה רבה שהייתם איתי ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!